first supersonic French fighter, the Mystère 4, the most successful French fighter aircraft of the 1950s. The Mystère was typical of fighters of its generation. Powered by a Verdon jet engine, the Mystère 4 was capable of top speeds of 750 miles per hour, exceeding the speed of sound. Its armament was heavy for the time, a pair of large caliber 30mm autocannons. First entering service in 1955, the last Mystère 4A was not retired until 1982, after nearly 30 years of service and a credit to the robust construction of the aircraft. חיילים אלמונים הננו בלי מדים וסביבנו אימה וצל מוות כולנו גויסנו לכל החיים משורה משחרר רק המוות בימים אדומים של פרעות ודמים בלילות השחורים של ייאוש בערים בכפרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וכיבוש לא גויסנו בשוט כהמון עבדים כדי לשפוך בניכר את דמנו רצוננו להיות לעולם בני חורין חלומנו למות בעד ארצנו בימים אדומים של פרעות ודמים בלילות השחורים של ייאוש בערים בכפרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וכיבוש בימים אדומים של פרעות ודמים בלילות השחורים של ייאוש בערים בכפרים את דגלנו נרים ועליו הגנה וכיבוש גולני שלי היא טורי אנשים גולני שלי שמות ופנים מקומות וזמנים וקולות משונים השבים ועולים למולי גולני שלי היא מלחמת שחרור גולני שלי היא אותו הסיפור של מצליח יעל של כל עם ישראל השבים ועולים למולי גולני, גולני שלי, גולני שלי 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 גולני שלי היא מלחמת קדש גולני שלי היא רפיח ואש ובששת ימים אל תל פחר נעים אל התל הניצב ממולי גולני שלי היא גם יום כיפורים עם מוצב החרמון בפסגת ההרים רובעים שירו ורעים שנותרו בצידי הדרכים למולי גולני, גולני שלי, גולני שלי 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 גולני שלי אגדה וסיפור גולני שלי ללא אות ועיטור
מול אתמול שעבר ותקוות יום מחר השבים ועולים למולי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני, גולני, גולני שלי. חייך שוד ושבר, אם פולחים העצבים, אז תעלה מיד על ספיישל ותרד למילואים. אם הדופק מתפרע והלחץ דם ממריא, אז קח מיד חופשת מולדת ותעוף למילואים. צהל צהל כבר באים, רות סוף סוף למילואים. ואם אלינו מתקשרים מן הבנק או המיסים, אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון אינה עונה. האישה בשש נרדמת בין הקרם והסדינים, אז תן חיבוק פרידה לרולים ותרד למילואים. וחוץ מזה אם לא נשברת ואתה עוד מאמין שהתקווה לא רק שיר, אז רד מיד למילואים. צהל צהל כבר באים, רות סוף סוף למילואים. ואם אלינו מתקשרים מן הבנק או המיסים, אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון אינה עונה. צהל צהל כבר באים, רות סוף סוף למילואים. ואם אלינו מתקשרים מן הבנק או המיסים, אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון